שלום, לי קוראים יוסי שמרלינג, אני רופא שיניים משנת 2001, בעל מרפאת שיניים פרטית בבני ברק. רציתי לספר לכם קצת על המרפאה שלי. במרפאה אני מבצע בעצמי את כל סוגי הטיפולים, וזה כולל השתלות, שיקום על גבי שתלים, כתרים, גשרים וכולי. אני לא מבצע אישור שיניים ואנחנו לא מטפלים בילדים קטנים. ישנם כמה עקרונות חשובים שאני משתדל שיעמדו לנגד עיניי תמיד. העיקרון הראשון הוא הצנע לכת. דע מאין באת, לאן אתה הולך. אני לא מלאך, אפילו לי זה יכול לקרות, ולכן צריך לדעת להימנע מטיפולים מיותרים, לזכור שרקמת השן זה רקמה כזאת שלא יודעת לתקן את עצמה. כל מגע הכי קטן של מקדח זה כמו צלקת על גבי השן, לדעת לכבד את זה ולזכור שלפעמים עדיף לא לטפל, והטיפול הטוב ביותר הוא טיפול של מניעה. זה מביא אותי לעיקרון השני. העיקרון השני אני קורא לו מינימליזם, לשאוף לטיפול הקל והפשוט ביותר. כמו שאמרתי, הטיפול הטוב ביותר הוא מניעה, לדעת לצחצח שיניים כמו שצריך, לשמור על היגיינה טובה, לבוא לביקורות תכופות, לא להיעלם לכמה שנים. אם אני לפעמים מוצא חור קטן ואני לא מטפל בו, אני מחליט לשמור אותו מה שנקרא למעקב. חור גדול שאולי מישהו אחר יגיד טיפול שורש, אני משתדל לבצע סתימות ולא טיפולי שורש אם לא חייבים. שן שחסרה ולא אומר שתמיד חייבים להשלים אותה באמצעות משהו. לפעמים צריך, אבל לפעמים לא. להשתדל ולהימנע מטיפולים מיותרים, להשתדל ולעשות את המינימום טוב. והעיקרון השלישי, ואולי הוא החשוב ביותר, זה לנסות ולהסתכל על כל מטופל שלי, כאילו אמא שלי, כאילו אחותי, כאילו הבן שלי יושב פה עכשיו על הכיסא, ולעשות, קודם כל לתכנן את הטיפול בצורה כזאת, שיהיה הטיפול הטוב ביותר בשבילך, בשבילך ולא בשבילי, וגם לטפל ביראת קודש בצורה הכי אישית, הכי משפחתית, הכי מתחשבת, הכי עדינה, כדי להביא אתכם באמת לתוצאה הטובה ביותר, ואני מקווה שנצליח ביחד. האמת שזה באמת ריפוי בעיצוב, זה תרפיה נהדרת. אני מסוגל ככה לעבוד שעות, בדבר הזה שעות. כמה שפחות אנשים יותר טוב.